היי, אני מעיין, אני רוצה להציג בפניכם את יחידת הלימוד שבנינו, אני, עדי וליטל. אז היחידת לימוד עוסקת בנושא המזון המהיר. תוכלו לראות אלו הם סוגי המזון המהיר ועל מקורם. ובלחיצה קטנה על התמונה תוכלו ליהנות ממתכון מנצח. בדיוק כמו זה. בעמוד הבא תוכלו לראות את יתרונות המזון המהיר, ולאחר מכן גם את חסרונותיו. אז אלו הם היתרונות, ואלו הם החסרונות. בעמודים אלו תוכלו לצפות בסרטון שיראה לכם את היתרונות והחסרונות של המזון המהיר. בהמשך ישנם שאלונים על הנושא המזון המהיר, שנשמח מאוד שתענו עליו. ובדף הזה יש מצגת על המזון המהיר. בדיוק פה. אז תודה לכם שהייתם איתי.